יפה, אז אתה מגדיל, אבל אתה מעדיף להיות הגדול ועדיין תהיה טיפה חסר ולדעת. אני חייב את המשחק, אני חייב שיהיה לי את שתיהם. טוב, אבל מה אתה בעצם, אתה אומר, אני רוצה להרגיש שאני קטן בשביל שאני אוכל לדעת שאני גדול. אבל מה אתה בסוף רוצה? אתה לדעת שאתה גדול. אם אני גדול, אז אני אצא מהמשחק. כאילו, כביכול. אתה מה אמרתי עכשיו? אתה אומר, אני רוצה לדעת שאני גדול. כן. ואני יכול להרגיש את זה על ידי שאני חסר לי משהו. אבל בעצם המטרה היא הגדול, לא הקטן. אז מה אתה בסוף רוצה? את הגדול, לא את הקטן. נכון? על פניו מי שיחשוב בהיגיון, בן אדם רוצה להרגיש שלמות, רוצה להתמלא, רוצה שיהיה לו את מה שחסר לו. נכון? אז בן אדם רוצה להיות כמה שיותר גדול, שיהיה לו אגו יותר גדול, הוא רוצה יותר נכסים, יותר זה, יותר... אבל זה חייב פפיות, כי אם אתה תהיה יותר גדול ויותר שלם, אז יהיה לך פחות חיסרון, ואז אתה תהיה את החיסרון. לא, אתה רוצה את החיסרון בשביל השלמות. אוקיי. אתה מתפשר על החיסרון למען השלמות, אבל מה אתה רוצה? את השלמות. זאת אומרת, אני מוכן לרעוב בשביל שאני אוכל אחר כך להגיש את השובע, אבל מה חשוב, הרעב או השובע? השובע. אז מה אתה רוצה בסופו של דבר? להיות כמה שיותר גדול, נכון? יפה. עכשיו, אם אתה מבין את זה, זה אומר שהוא לא יודע להסביר, נכון? לא משנה, יפה. אוקיי, אם אתה מבין את זה, הוא לא יודע להסביר? כן. למה? הוא היה קודם צריך להסביר את ההפך. כאילו את ההפך שמה, שמה שעכשיו אמרנו, הוא אמור לדעת את ההפך. וקודם שאמרתי לו להסביר, רציתי שהוא יסביר את זה. ונטען שהוא הסביר, ואת זה הוא לא הסביר או משהו. לא משנה, מה אתה אומר רגע, מה אתה אומר? אתה יכול בדיוק אותו דבר להגיד ההפך. איך ההפך? שנייה, צריך לחשוב, אני לא יודע בדיוק איך, אבל בואו נתחיל לחשוב. שכאילו ככל שאתה תהיה יותר כאילו בחיסרון, כאילו זה אותו דבר, כאילו... לא נכון, אתה תרגיש יותר רע. החיסרון הוא מהרע, לא נכון, הטוב הוא מהמילוי. לא נכון, אבל החיסרון הוא יגרום לך להרגיש קיים. כי כל שאתה אתה כאילו יחסר לך, אתה תדע. עכשיו, ככל, אם יהיה לך חיסרון כזה גדול, אתה לא תדע שיש לך לחיסרון. אז מה, אבל מה אתה רוצה בעצם? את החיסרון אתה מילוי? מה עושה לך טוב? אבל אם יהיה לי מילוי, יהיה לי... מה עושה לך טוב? מילוי או חיסרון? יהיה לי חיסרון של מילוי. יהיה לי חיסרון של חיסרון. הכל נכון, אבל לא נכון. חסר לך את המילוי של החיסרון. אוקיי. ואת המילוי של החיסרון, אתה מסיק דרך החיסרון, אבל עדיין אתה רוצה את המילוי, לא את החיסרון. נכון, תמיד זה יהיה מילוי, לא משנה לזה קצת, נכון. יפה, מה אתה אומר? אתה רואה את ההפך? כן. מה ההפך? לא, כי זה צורות. לפעמים הוא רואה את הצורה הזאת כשלמה יותר, לפעמים הוא רואה את הצורה הזאת כשיותר שלמה. אבל מה הוא רוצה? את ה... לא משנה, זה משתנה. אבל מה הוא רוצה? את ה... את הצור... בצורה מסוימת שיכולה להיות גדולה או קטנה, שהוא מתייחס אליה כשלמה לאותו רגע. אבל הוא רוצה להשלים את עצמו, לא? כן, אבל הצורה שחושב שתשלים אותו, זה לא משנה אם זה גדול או קטן. נכון, נכון. אבל מה הוא אומר? הוא אומר כזה דבר. לפעמים יכול להיות, נגיד, שיש לך 50 שקלים, ואתה רוצה משהו יותר קטן. אתה רוצה שטר של 100 שקל, נגיד, יותר קטן. זאת אומרת, אתה רוצה משהו יותר קטן, לא מדבר על גודל פיזי, אבל עדיין אתה רוצה שיהיה לך כמה שיותר. לא דווקא, לפעמים למשל הוא רוצה חוויה של תינוק. מה? לא חוויה של מבוגר, משהו כזה. אז הוא רוצה כמה שיותר חוויות טובות. באותו רגע מה שהוא חושב... אז הוא רוצה כמה שיותר חוויות טובות. לא משנה, אבל ברמה של צורה, גדול או קטן, זה לא משנה לך. לפעמים... בקד צורה כשהיא גדולה. כן, אז מה בן אדם רוצה? הוא לא רוצה להתמלא? הוא לא רוצה להרגיש מילוי? זה כן. מה בן אדם רוצה? תחושת מילוי או תחושת חיסרון? במוחלט זה אותו דבר. לא מוחלט. מה אתה רוצה עכשיו? מילוי או חיסרון? זה משתנה לי כל פעם. אתה רוצה תחושת חיסרון? המניפולציה פה מתחילה במילה מה אתה רוצה. מה אתה רוצה להגיד? שבעצם, כשאתה אומר כאילו, השלמות זה גם החיסרון, זה גם כאילו המילות וגם החיסרון. כאילו, זאת אומרת, אם אתה כאילו מלא, בתוך המילות חייב גם להיות את החיסרון, איך אתה בכלל קובע, כאילו, כשאתה אומר חיסרון חסר, כן. ואתה אומר כאילו יתרון, כן. אם אתה מסתכל על שתי הדברים כאילו כמו משהו ומשהו. לא, זה שני הפכים אבל. אבל אם זה רק צורות של משהו. אז מה, אבל מה אתה רוצה? מילוי, נכון? רק שנייה, אולי זה עצמו מילוי, מה אתה בכלל מחפש? כאילו זה מושלם. לא, זה אומר שאין, אוקיי, מושלם. אז המושלם מכיל בתוכו את שניהם, אבל מכיל בתוכו. נו.
אתה רוצה מושלם, מושלם מכיל בתוכו שני דברים, אז אתה רוצה להיות השלם שמכיל בתוכו את הכל. ואז אתה כאילו עושה... השלם לא, השלם מכיל בתוכו את שני הדברים. ואז אתה עושה כאילו שווה בין זה לזה. כאילו, אתה אומר, זה חיסרון, זה יתרון, מה? כאילו, הופך את שלהם, כאילו, מה יתרון בזה, מה חיסרון בזה, 50-50 ימים. טוב, תן לי עכשיו להסביר ותראה את ההסבר שלי. תסתכל. בעיקרון, המניפול... אבל יש פה איזה בעיה שכאילו... מה הבעיה? שהרוצה מילוי ויתרון זה אותו מילה, זה הכל אותה מילה. נכון. אז מה זה אומר? שמה בן אדם רוצה? כמה שיותר מילוי. מה יעשה לך טוב? כמה שיותר להתקרב לשלמות. תחושת שלמות. מילוי, מה זה? תחושת שלמות, להרגיש מלאות, שהרצונות שלך מתמלאים, שאתה בלי חסרונות. אבל יש הבדל בין, נגיד, חיסרון ל... אנשים אין להם שמיעה טובה. יש לא חיסרון, יש אין חיסרון, ויש מעבר בין חיסרון לבין חיסרון, שזה המילוי. סבבה, אבל מה אתה רוצה בסוף? את המילוי שבנובע מהמעבר בין האין חיסרון, בין היש חיסרון לאין חיסרון. לא, יש מילוי שכבר הגעת לסוף, נפתחת מהחיסרון, ויש את... מה אתה בעצם אומר? אתה מנסה לומר שבן אדם רוצה חיסרון בשביל לקבל את המילוי, נכון? נכון, זה מה שאתה רוצה להגיד? המעבר באמצע. אין בעיה, המעבר מהאין ליש. כן. אבל לאיפה מגיעים בסוף שמרגישים טוב? ליש. מאיפה מגיעים לשם? מהאין. מגיעים ליש ואז טוב, נכון? שלושה דברות. אין בעיה, אבל מה רוצים בסוף? איפה לעצור? ביש, אחרי האין, אבל רוצים לעצור ביש. לא רוצים היש לעבור לאין, רוצים האין לעבור ליש, נכון? טוב, עכשיו למה הכל זה לא נכון? מסיבה פשוטה, הכל מתחיל במילה רוצה. כשאני שואל לך מה אתה רוצה, אוטומטית המוח שלך חושב בצורה חיובית. מה זה אומר חיובית? מה אני רוצה? עכשיו, אם אני שואל לך מה... עכשיו, אם לדוגמה אני שואל לך מה אתה לא רוצה, עכשיו היית חושב מה אני לא רוצה. נגיד, עכשיו אתה נגיד, שים לב רק לרגל, נגיד שאני אשאל לך לדוגמה מה אתה רוצה, נגיד אתה יש לך אוכל, מה אתה רוצה לאכול, מה אתה לא רוצה להיות רעב. בעיקרון זה, עכשיו, אם אני מתחיל במה אתה רוצה, אז אתה בעצם, לא, שנייה, אז אתה בעצם חושב מה אני רוצה, אני רוצה מילוי כלשהו. מצד שני, אני יכול להגיד לך מה אתה לא רוצה, הרי כל רצון אפשר להגדיר אותו גם לפי מה אתה לא רוצה. כל דבר שאתה רוצה, זה בעצם נגיד אני לא רוצה. אין שום דבר שאתה רוצה אותו, בלי לא לרצות את ההפך שלו. תסביר. כשאתה רוצה משהו? נגיד, דוגמה, אני רוצה טלפון. אז אתה לא רוצה להיות בלי טלפון. אתה רוצה לאכול, אתה לא רוצה להתראה. שנייה, אתה אומר, אני רוצה טלפון, אני רוצה אייפון 5, אז אני לא רוצה להיות בלי אייפון 5. אתה יכול להגדיר את זה על צד הרוצה, אתה יכול להגדיר את זה על הלא רוצה. אבל חכה רגע, אבל יש לי את כל הדרך שאני רוצה להשיג את האייפון, שזה גם עושה לי את הכיף. אין בעיה, לא משנה, אין בעיה. אני רק אומר שכשאתה אומר, אני רוצה משהו, אתה בעצם אומר, אני לא רוצה את ההפך שלו, זה אותו דבר. עכשיו, אם אנחנו מתחילים מהכימון של מה אתה רוצה, אז אתה רוצה... שיהיה את כל מה שאתה רוצה, אתה רוצה למלא את חסרונך, אתה רוצה שלמות, אתה רוצה כמה שיותר גדול. מצד שני, אם אנחנו נחליט שמה שבן אדם מחפש בחיים זה לא שיהיה את מה שהוא רוצה, אלא שלא יהיה את מה שהוא לא רוצה. אז בעצם בן אדם לא מנסה להתקרב לשלמות, הוא מנסה להתרחק מדברים בכלל. אתה יכול להגיד אני קם בבוקר ומנסה להשיג את מה שאני רוצה. כדי להתקרב. אתה יכול להגיד, לא, אני קם בבוקר ומנסה להתרחק ממה שאני לא רוצה, אני בכלל מנסה להתרחק. אבל זה אותו דבר, כאילו... לא, רגע, תבין, תבין. כן, כן, תבין. עכשיו, בעיקרון אוטומטית, אם אומרים לך, מה אתה רוצה? אתה רוצה תחושה של מילוי או של חיסרון, נגיד? קודם כל, אוטומטית אתה כבר יכול לדעת שיש פה איזו מניפולציה, כי זה שני לבושים של רוצה. יש רוצה כזה ורוצה כזה. עכשיו, כל רוצה מילוי, הוא רוצה חיסרון, אני רוצה להיות חסר את החיסרון, אני רוצה להיות מלא את המילוי. זה משהו יפה שיכול לקב להתלבש לי, שאתה אומר, יש בקבוק. ואז כאילו, זה גם יש, כאילו, אם יש בקבוק, אז גם אין בקבוק. לא, אז אין פה משהו אחר. אבל זה כאילו מתלבש לי יותר, אז אין פה משהו אחר. זה יש ואין, פה זה מה אתה רוצה. לא, אבל זה כאילו, זה נותן לי כאילו אותו צורה. אני מסביר לך, שאתה אומר יש משהו, אתה בעצם אומר אין משהו. אי אפשר להגיד יש משהו, בלי להגיד אין משהו. איך, יש לי טלפון ו... בלי להגיד, תוך כדי שאתה אומר יש לי טלפון, אתה בעצם אומר אין לי, אין טלפון. כן, זה מה שהתקבעתי, שאתה אומר... אני לא במצב שאין לי טלפון, שאתה אומר יש לי טלפון, אתה בעצם אומר אני לא במצב שאין לי טלפון.
זה פשוט, אם אתה אומר, אין לי מחלה, אז אם תשים לב, אם תשים לב, נגיד בן אדם שהוא חולה, מה הוא רוצה? הוא רוצה... להיות בריא. להיפטר, הוא אומר לדעת בריא, אז נגיד, אני רוצה לא להיות חולה. אני זה התלבשתי יפה שבזה שאני אומר, מה שבן אדם באמת רוצה, רגע, מה שבן אדם באמת רוצה זה לא להיות כמה שיותר גדול ולא להיות כמה שיותר קטן. מה שבן אדם רוצה זה שלא יהיה פער בין מה שהוא רוצה למה שיש לו. זה כל הסיפור. זה מה שאתה רוצה. אתה לא מחפש להיות כמה שיותר גדול ואתה לא מחפש להיות כמה שיותר קטן. אתה מחפש שיהיו כמה שפחות קונפליקטים בין מה שאתה רוצה לבין מה שיש לך. או בין מה שאתה חושב שאתה רוצה למה שאתה חושב שיש לך. כמה שפחות. כמה שפחות, כן. זה מסופר. מה? כמה שפחות. עוד פעם, לפני כן. הבן אדם, משהו לומר, בן אדם מחפש מילוי, או בן אדם רוצה שיהיה לו את מה שאין לו, זה לא נכון. כי באותו מידה אפשר להגיד, בן אדם רוצה שלא יהיה לו את מה שיש לו. נגיד דברים רעים, אתה לא רוצה שיהיה לך אותם. עכשיו, מה אתה יותר רוצה, דברים טובים, או אתה יותר לא רוצה דברים רעים? מה, אני באופן שווה, כי כל מה שאתה רוצה משהו, אתה לא רוצה את ההפך שלו, זה אותו דבר. בן אדם רוצה דברים טובים, בדיוק כמו שהוא לא רוצה דברים רעים, בדיוק באותו מספר, כאילו, כל מה שאתה אומר, אני רוצה משהו, אתה מתכוון לומר, אני לא רוצה את ההפך. אני לא רוצה משהו, אז אני רוצה את ההפך. אבל במנגלון שלנו, אני יכול להגיד, אם אני רואה משהו, אז אני לא רואה את ההפך? מה? אם אני רואה כיסא, אני לא רואה את ההפך? לא, אתה רואה, כן, אתה לא רואה את ההפך באותו רגע. ואם אני רואה אין כיסא, אז אני רואה את ההפך. אז גם אם אני רואה אין כיסא. אם אתה רואה שאין פה פיל, אז... זה אומר שאתה רואה שיש פה משהו אחר. נכון? כשאתה רואה שאין משהו, זה אומר שאתה רואה שיש משהו, כשאתה רואה שיש משהו, אתה רואה שאין משהו. זה כאילו שכמו שאני הבנתי את זה מהפעם, כאילו בזה שאני אומר, שאני רוצה לאכול... נגיד אני לא שונא, נגיד אני לא אוהב. נגיד אני לא אוהב. נגיד אני לא רוצה לאכול, אני לא רוצה להיות אוהב. כל פעם שאתה אומר שאתה רוצה, מה שאני בא להגיד, שאת כל המשחק כולו אפשר להגדיר אותו על דרך של אני רוצה להיות כמה שיותר שלם, אפשר להגדיר אותו על דרך שאני רוצה להיות כמה שיותר חסר. אני רוצה להיות חסר את המחלות, אני רוצה להיות חסר את היעדר הכסף, אני רוצה להיות חסר את השנאה, אני רוצה להיות חסר את, רוצה להיות חסר את האכזבה, רוצה להגיע לחיסרון המוחלט בכלל. הרי גם להגיד, לא נכון, אני רוצה להגיע לשלמות. מה, אתה באמת רוצה שיהיה לך גם מחלות וגם בעיות? לא, אז אתה לא רוצה שלמות, כי שלמות זה הכל. אם בן אדם באמת רוצה שלמות, אז הוא צריך לרצות את הכל, גם את הדברים הרעים. אם אנחנו נגדיר שלמות... אני כבר כאילו מתבלבל. מה זה אתה רוצה לרצות את השלמות? אני אמרתי רוצה לרצות את השלמות. כאילו, אדם רוצה להיות שלם. עצם זה שהוא רוצה, זה בעיה. לא, בסדר, אני רק אומר שזה דבר. אם נאמר שבן אדם רוצה להיות שלם, והוא רוצה את מה שאין לו, אז הוא גם היה צריך לרצות מחלות, צריך לרצות עוד דברים. אבל זה מצטער רע. זה כאילו ב... נכון, אז מצד שלי אתה יכול להגיד לא נכון, בן אדם לא רוצה את הדברים הרעים. בן אדם לא רוצה את מה שיש לו. אבל יש לי שאלה, מאיפה אני יודע באמת מה אני רוצה? איך אני יכול לדעת שאני יודע מה שאני רוצה? אם אתה לא יודע מה אתה רוצה, אין לך שום שאלה מלכתחילה. אני לא חושב שיש מישהו שיודע מה שהוא רוצה. אין דבר כזה לדעתי. אני יכול להגיד לך מי יודע מה רוצה, אני יודע, הוא יודע מה רוצה. אין מצב, הוא... רק לא יודע שהוא יודע. אני לא חושב ש... בוא לא נעבור נושא עכשיו, בוא לא נעבור נושא. אתה אמרת את זה עכשיו. לא, סדר, אבל בוא נתרכז. אני רגע מנסה להראות משהו ספציפי. אני מנסה להראות שבסופו של דבר מה שבן אדם רוצה, זה לאו דווקא להתמלות, ולאו דווקא להתרוקן מהדברים הרעים או להתקרב לדברים הטובים. אתה לא רוצה לא את זה ולא את זה. אתה רוצה שהפער בין הרצוי למצוי יצטמצם. וזה הופך אותך פחות... עכשיו אתה יכול להגדיר את זה על דרך אני רוצה שלמות, אתה יכול להגדיר את זה על דרך אני רוצה חיסרון. אם תהיה סך כל הדברים לא תהיה בעיה, ואם לא תהיה שום דבר גם לא תהיה בעיה. אבל שניהם זהים לצורך העניין. אם יהיה לך את כל מה שאתה רוצה לא תהיה שום בעיה, ואם לא יהיה לך את כל מה שאתה לא רוצה גם לא תהיה שום בעיה. זה שווה ערך. ואם אני לא מגדיר, זה לא שווה ערך? נגיד, ואתה לא מגדיר. אם אתה לא מגדיר, זה שווה ערך למגדיר הכל. תלמד משהו, אני מנסה להסביר עוד פעם. המטרה של מה שאני מנסה לומר זה להבין שהבן אדם לא רוצה להגיע לכיוון מסוים. בן אדם רוצה להגיע לכל כיוון בדיוק כמו שהוא רוצה להגיע להפך שלו. בעיקרון, כל מקום שתלך אליו, אם אתה תגיע, אם אתה תגיע לסוף שלו, הגעת להפך. כשאתה קם בבוקר ואתה שואל לך מה אני רוצה, וקופץ לך בראש תשובה, אולי אני רוצה X. אני אגלה לך משהו, אם אתה באמת תגיע ל-X הזה, ולהגיע להפך שלו זה אותו דבר, זה שניהם נמצאים באותו, זה אותו אחד אפילו, זה לא שניים שניים, זה אותו אחד.
להגיד אני רוצה להרגיש רק טוב, ולהגיד אני רוצה להרגיש רק רע, זה בדיוק אותו דבר, זה אין הבדל. רק טוב ורק רע, שניהם מרגישים אותו דבר. להגיד אני רוצה שיהיה לי את כל מה שאני רוצה, להגיד אני לא רוצה שכל מה שאני רוצה לא יהיה לי, זה אותו דבר. שניהם זה אותו דבר. להיות אלוהים ולא להיות, זה אותו דבר. להיות הכל ולא להיות כלום, זה אותו דבר. אם אתה מבין את זה, אז אתה כבר הגעת לקצה, לצורך העניין, אתה כבר סיימת את הדרך. אבל זה לא משנה, אני חוזר ומסביר עוד פעם. בעיקרון, הבן אדם, זה לא יהיה נכון לומר שהוא רוצה להתמלא. כי את כל הרצונות אפשר להגדיר אותם גם הדרך השלילה. אפשר להגיד הוא רוצה להתרוקן מהחסרונות, אפשר להגיד הוא רוצה להתמלא ביתרונות. כן, זה... נשמע טוב. לא, בסדר, אז לא, אבל למה זה חשוב? כי אם אתה קם בבוקר ואתה שומע לך מה אני רוצה, ואז בא לך לראש, אולי אני רוצה שיהיה לי כמה שיותר דברים. לא נכון, אתה רוצה ש... כל פעם שאתה רוצה שיהיה לך משהו, אתה בעצם לא רוצה שלא יהיה לך את ההפך שלו. אז אתה רוצה שיהיה לך כמה שפחות דברים. אז אתה יכול להגיד כל מה שאתה עושה, זה בדיוק שתי הצדדים באותו מקום. כמות הדברים היא נשארת אותו דבר. השאלה זה בדיוק שהצורה של המציאות תתאים לצורה של מה שאתה רוצה. ואם אדם כאילו מקבל כאילו תפיסה, הבנה, לא משנה איך תקרא לזה, שמה שאתה עושה הוא הכי מושלם שיכול להיות אי פעם. אז מה הבעיה? גם בזה יהיה חיסרון. איזה חיסרון? שאין לך שום מטרה. אתה עוד לא הגעת לזה, לכן אתה לא... אתה יודע, זה כמו צרות של עשירים. בשלבים. בסדר, בסדר. טוב, מה אתה אומר? תגיד, מה אתה חושב? מה אתה מבין? כמו להיפטר מהבעיה, או... בעצם נתתי את הדוגמה הזו, כמו שכל הכיחה הרגל נגיד, כמו שאתה רוצה להיפטר מהכאב, או לשים תחבושת, אני יודע מה? או בדיוק. עכשיו, מה זה נתן אבל ההבנה הזאת? מה היא נותנת בעצם? מה היא נותנת? מה אתה חווה שההתבוננות הזאת נותנת לך? יותר לדלת אותך, ואתה מנסה להבין מה אתה רוצה. יותר לעזור לך עם השקרים שלך, כי... מה זה אומר? מה זה אומר פרקטית? שאם... שאם אתה יושב על עצמך וחושב מה אני רוצה, אה? ואת קופצת לך תשובה שאומרת, לדוגמה, אני רוצה שיהיה לי את מה שאין לי, זה בלוף, לא נכון. אולי אתה לא רוצה שיהיה לך את מה שיש לך. כי כמות הדברים שאתה רוצה שיהיה לך את מה שאין לך היא זהה לכמות הדברים שאתה לא רוצה שאתה לא רוצה שיש לך ושאתה לא רוצה שיהיה לך. זה בדיוק אותו הדבר. בדיוק אותו דבר. כאילו זה לך יותר לחפש את המחויב. זה להבין מה באמת אני מחפש פה. האם אני מחפש שיהיה לי את מה שאין לי? להגיד אני רוצה שיהיה לי את מה שאין לי. אני לא מבין את זה, זה מבלבל אותי. אבל מה אני ארצה אחר כך? אתה לא צריך לרצות כלום, אני מסביר, אני כל השיחה הזאת לא אומרת לך מה לרצות. לא, הבנתי. אני מנסה להסביר לך שאם אתה שואל לך מה אני מחפש בעולם, מה אני מחפש בעולם, יש לעזור לך להבין מה אתה מחפש בעולם. אוקיי. שתבין שאתה לא מחפש שיהיה לך את מה שאין לך, ושאתה לא מחפש שלא יהיה לך את מה שיש לך, אתה מחפש שתהיה התאמה בין הרצוי למצוי. אז מה אני אעשה אחר כך, אם הבנתי ש... תנוח. אבל אני... תנוח, מה הבא בלנוח? מה אתה כל כך, אתה לא עובד, אתה לא חוסך לפנסיה כדי שבסוף תוכל לנוח? אז תנוח, מה עכשיו? למה בשני שכאילו ששאלתי את עצמי את השאלות האלה, אם הפסקתי את השאלה מה אני רוצה, כמו שאלה לשאול למה? זה שאלה לא קבילה. לא, זה לא פילוסופיה. בעיניי. זה שאלה לא קבילה, כאילו, מה זה מה אני רוצה? הוא רוצה את הדברים כאילו, אני לא הבנתי. תקשיב, אם אתה לא שואל את השאלה מה אתה רוצה, תניח שזה לא קשור אליך, אני אומר משהו אחר, אני אומר שבהנחה שאתה כן מנסה להבין מה אתה רוצה, ואז קופץ לך, אולי אני רוצה שיהיה לי את מה שאין לי, תבין שבאותו מידה אתה יכול להגיד אני רוצה שלא יהיה לי את מה שיש לי, כי כל פעם שאתה רוצה משהו אתה לא רוצה את ההפך שלו, זה הכל, כל פעם שאתה לא רוצה משהו אתה רוצה את ההפך שלו. קובל, אני הבנתי איך בשלימות יכול להיות לך רצון למטרה. גם בשלימות יש חיסרון, שהיא לא חיסרון. החיסרון של השלימות זה שהיא שלימות ולא חיסרון. למרות שנגיד את זה, זה בעיה, כי ההגדרה של שלמות זה שאין לה חיסרון, להגיד שלמות חסרת החיסרון זה בעיה.
טוב. יש שאלה? כן. יש איזה קו כללי שאפשר להצביע עליו, שנטייה מסוימת באדם כן ללכת דווקא לכיוון הזה ולא לכיוון הזה? כן, בגלל שהמוח שלך חושב מה אני רוצה, לכן אתה חושב שאתה בעצם רוצה למלא את החיסרון. יש שאתה מובנית כזאת כמו? אני מסביר לך, בגלל שהשאלה מה אתה רוצה זה פוזיטיבי, מה אתה רוצה? אז תגיד מה אתה רוצה שיהיה לך. לא מה אתה רוצה, אני לא רוצה. כי אם הייתי אומר לך מה אתה לא רוצה, היית נותן לי, אני לא רוצה את זה ואת זה ואת זה. מה אתה רוצה? אני רוצה את זה ואת זה. אז בגלל ששאלתי מה אתה רוצה, אז אתה חשבת שאתה רוצה מילוי. אם הייתי שואל מה אתה לא רוצה, אם כל הזמן אומרים לך מה אתה לא רוצה להיות רעב, אז תאכל. מה אתה לא רוצה להיות שמח, שתה. מה אתה לא רוצה? לא רוצה להיות עני, לך תעבוד. אם מישהו יודע לך מה אתה לא רוצה, הייתי אומר, אני בכלל רוצה להיפטר מדברים, אני רוצה להיות חסר דברים, אני רוצה, יש לי המון דברים רעים שאני רוצה להיפטר מהם. אבל המוח שלך חושב ב-רוצה, לא בלא רוצה. למה? כי זה יותר קצר. ואחר את הסיפור יותר קצר, ואז אתה חושב ברוצה, ואז אתה חושב שאולי אתה רוצה שיהיה לך כמה שיותר. מי החליט? אתה רוצה שיהיה לך כמה שפחות. כן. כאילו כל העניין הזה של לחשוב על מהות הרצון, זה מבאס בכלל לרצות. את מי זה מבאס? אותי. אוקיי, בסדר. זה מבאס לרצות. לא, אני התחצתי, לא... ואז כאילו... למה זה מבאס אותך לרצות? כי מאוד שאני חופר מזה, כבר לא בא לי לרצות. אל תחפרי. קודם כל, אל תחפרי. דבר שני, אם לא בא לך לרצות, אז אל תרצי, מה הבעיה? אוקיי, אבל ואז אני מבאסת עם זה שאני לא רוצה. אז הנה, אז את אומרת, זה בכלל נצר לך רצון חדש. רצון לרצות. אבל גם כשאני רוצה... את מנסה להגיד משהו אחר. שאם את שואלת הרבה פעמים מה אני רוצה על משהו, זה גורם לך לאבד את המשמעות שלו בעינייך, ואז את נשארת עם רצון לרצות משהו, בלי רצון מוגדר. נכון? זה מה שאמרת, נכון? לא יודעת, זה מה שאמרת. זה מה שאמרת. את אמרת כזה דבר, שאם את לוקחת משהו שאת רוצה, אני חושבת, מה אני רוצה? למה אני רוצה את זה? מה שקורה זה שאת הרבה פעמים מפסיקה לרצות את זה, אבל עדיין בגלל שאת רוצה משמעות, אז את אומרת, טוב, עכשיו איך אני משיגה את המשמעות, אני צריכה לרצות משהו. כן, אבל עדיין אני... אבל מה האמת? עדיין כשאני חושבת על אני רוצות משהו, זה מבאס אותי, כי יודעת שבסוף אני אגיע לאותו מצב, אני אגיע לאיזושהי תחושה טובה. את יודעת את זה? כן. אוקיי, אז מה הבעיה? שאני עדיין רוצה לרצות משהו. את זה אני רק רוצה. אני לא רוצה לרצות יותר, אבל אני נשארת עם תחושת בסה. מה זאת אומרת תחושת בסה? מרצון, לא ממומש. אבל רצון למה? רצון למשמעות, רצון ל... כן, רצון להבנה, למשמעות. אוקיי. טוב, אז מה זה אומר? חיים בזרם. אוקיי, זה מה שהוא אומר. תקשיבי, מבחינתי, אל תשאלי מה את רוצה. אל תשאלי, את רוצה גלידה, תאכלי גלידה, לא אכפת לך מה את רוצה. אני אמרתי, בהנחה שאת שואלת מה את רוצה, אמרתי לך מה לחשוב. לא רוצה לשאול, אל תשאלי, משוחרר, אצלי לשלום. לא אמרתי לך לשאול, אמרתי, אם את שואלת... לא, אני רוצה לשאול. אז בואו נתחיל מזה שאת רוצה לשאול מה את רוצה, אחרי את מתלוננת, כשאת שואלת את זה, זה דופק לך משהו אחר. בסדר, אז עכשיו זה בסדר, עכשיו זה בחירה שלך. אז יש לך שני רצונות מנוגדים, את גם מנסה להבין מה את רוצה, ואת גם אומרת שזה הורס לך את המשחק. נכון. ומה האמת? שאת שואלת את עצמך, מה אני חושבת שיהיה לי משחק יותר גרוע? אם אני לא אשאל מה אני רוצה, אם אני כן אשאל מה אני רוצה. אני רוצה שזה, כאילו בסדר, אני רוצה שזה יהיה ככה, שזה משמחה שאני מתבאסת מזה ש... מכל החפירה הזאת. אבל מה אני עושה כאן? הלאה. מה את עושה לה? לאיפה? לאיפה את רוצה להגיע? שלא יהיה בסה. למה בא סלח? כי יש משהו שאת רוצה ולא קיים הדבר הזה, אז את צריך להבין מה את רוצה. את לא רוצה שיהיה לך בסה, נכון? עכשיו, כדי שלא יהיה לך בסה, צריך להבין מה את רוצה. זה הסיפור. הבנו? כן. זה לא בדיוק הבנת מה. אמרת שבן אדם רוצה כאילו שהרצונות שלו? נו? שלא יהיה פעם בין הרצונות למציאות. נכון. עכשיו, מה אחר כך, כאילו, ואז כאילו, או שהוא רוצה להתפטר מ... או שהוא רוצה למלות את מה שיש לו? תפקשו שם שקט. שקט. לא, לא, קום, קומי. כן. או שהוא רוצה למלות את מה שהוא רוצה, או שהוא רוצה להתפטר מ... מה אתה אומר? או שהוא רוצה
כל פעם שאתה רוצה משהו, אתה בעצם לא רוצה את ההפך שלו. זה אותו דבר, נגיד אני רוצה, זה בדיוק נגיד כמו אני לא רוצה. כשמישהו אומר, אני רוצה שיהיה לי טוב, הוא בעצם אומר, אני לא רוצה שיהיה לי רע. זה כמו שמישהו אמר, זה כמו שהייתה אחת שאמרה, אני אוהבת את החיים, אני לא מפחדת מכלום. שזה דבר היפוכו. אם אתה אוהב את החיים, אתה מפחד מהמוות. אהבה ופחד זה מילה נרדפת. רק אתה אוהב משהו, אתה מפחד מההפך שלו. ככל שיש לך יותר פחדים, ככה יש לך יותר אהבה. יש לך יותר אהבה, יש לך יותר פחדים. זה דבר מיפוכו. נגיד, בן אדם מפחד למות, הוא רוצה לחיות. מה? שאוהב את נכון, לא, אבל הייתה אחת שאמרה, אני אוהבת את החיים, אני לא מפחדת מכלום. אבל אין דבר כזה. אם אתה אוהב את החיים, אתה מפחדת למות. אין דבר כזה לא לפחד בכלל. מה נאמר? לא, פחד ואהבה זה מילים נרדפות. הבנת שאתה אוהב משהו, אתה מפחד משהו, מישהו שאומר שיש לו חרדות, זה אומר שהוא מלא באהבה. ולמה שסובל מחרדות זה בגלל שיש לו הרבה אהבה בחיים. באמת? כן. אז אתה חרד שלא יהיה את הדברים שאתה מאוד אוהב. למה לא מטפלים בזה בצורה יותר קלה אז? תקשיב, הסיבה שרה לאנשים בחיים זה רק בגלל האהבה. אם לא הייתה אהבה בחיים, לא הרע. אם לא היית אוהב כלום, לא יכול להיות חרא. אם אתה מרגיש שאתה מתחיל לאהוב משהו, אז אתה גם הרע בית עובד. אני אקח את זה לזוגיות, זה משהו. זה אותו דבר, זה אותו דבר, זה אותו דבר. איך שאתה מתחיל לאהוב, אוטומטית אתה מתחיל לשנוא את ההפך. בן אדם שסובד מחרדות, זה אומר שהוא מלא באהבה. הוא צריך ללכת לטיפולי אהבה. נכון. הוא אוהב את הדברים הלא נכונים, הוא אוהב את הדברים שאין לו. אז למה פסיכיאטריה לא מטפלת בזה? שהוא לא יודע. יש כדורים אחרים. נכון. רגע. לא משנה, אני אמר, אני... אפשר לדבר, כן. בקשר ל... כן. בן אדם רוצה לחיות, אז הוא מפחד למות. או אפשר להגיד שבן אדם... שפחד למות, רוצה לחיות. כן? רוצה להתאבד, זה לא רוצה... רוצה להתאבד, זה לא רוצה לחיות. אז הוא רוצה להיפטר מהרצון שלו לחיות, אבל הוא לא יפחד שלו. אדם שרוצה להתאבד, זה אומר שהוא לא רוצה לחיות. כל פעם שאתה רוצה משהו, אתה לא רוצה את ההפך שלו. אם בן אדם אומר, אני לא רוצה כלום, אני רוצה למות. לא, אתה רוצה למות, אתה לא רוצה לחיות. ומה...